אוקיי. אז קודם כל רצינו להודות לך שבאת לשיחה, אנחנו מאוד מאוד מעריכים את זה, ואנחנו קבוצת מדריכות שמתחילות תהליך לבנות את התוכן לציונות לקראת הקיץ בשביל החניכים, ואנחנו מאוד מתרגשות לשמוע את הסיפור שלך. אז אני רוצה קודם שנעשה סבב שמות ושאני תיקח אותנו עם זה, ואז נתחיל עם השאלות. 100%. יופי. אוקיי, אז חשבנו שנעשה סבב של כאילו השם, השנה שהתחלתם בתנועה, ואת השם של הקבוצה הראשונה שהתחלתם איתה. אז אני שני, אני התחלתי בתנועה ב-2011, והקבוצה הראשונה שלי הייתה המילים. אני לא יודעת איך אנחנו רוצים, בוא נעשה שפשוט נבחר מישהו הבא, אז מרינה, את רוצה? כן, בבקשה, שני, נעים מאוד. נעים מאוד. היי, שמי מרינה, והצטרפתי את התנועה ב-2006, והקבוצה היה המלימות, ואני מעבירה לנוגה. שלום נוגה. היי, שמי נוגה. אני התחלתי בתנועה ב-2009, והקבוצה הראשונה שלי הייתה סיירים. לירי. שלום, שמי לירי. אני התחלתי בתנועה ב-2010, בקבוצה ניצנים. יופי. קודם כל, שאלה אחת, מאיפה העברית של כולם? ורי, מתי אתה התחלת בתנועה? סליחה? מתי אתה התחלת בתנועה? אולי לפני זה רציתי לשאול מאיפה העברית של הבנות? איפה העברית? יש בית ספר? כן, יש בית ספר. חלק מאיתנו נולדנו בארץ. יש לנו משפחות ישראליות. את בטוח צברית, זה לפי הבטחה. ומרינה? כן, מרינה. רק כאילו לימדתי בחוות הכשרה כאילו עם התנועה, וגם כאילו דיברתי עם שליחים וככה, ועכשיו אני גרה בישראל, אז עכשיו אני לומדת. את עכשיו בישראל? אוקיי, איפה? בקיבוץ רביד, כאילו, בצפון. קיבוץ רביד. יופי. אז השאר הם בוונקובר. בסדר. קר? או כבר מתחיל להיות אביב? בכמה ימים האחרונים היה יותר חם, אבל כן, יחסית קר. בסדר גמור. אז קודם כל, כל הכבוד לכם, שקמתם מוקדם בבוקר, כי אני יודע שבוקר אצלכם עכשיו. אז לי קוראים אריה אזולאי, אני גר באשדוד, ואני נולדתי במרוקו ב-1933, קצת לפני שההורים שלכם נולדו. אז אני כבר זקן. וכמובן, אני נולדתי בקהילה גדולה שקוראים לה פאס, שהיא עיר מרכזית במרוקו, זה העיר ארמון המלך הראשונה, שנוסדה כבר ב-700, כשהערבים הגיעו, ושהייתה קהילה של 12-15 אלף יהודים. מה שמעניין זה בפז היו יהודים לפני שהערבים הגיעו. היהודים במרוקו עוד אחרי חורבן בית שני, כשהרומאים כבשו, אז חלק מהיהודים יצאו עם האוניות לקרתגו, שזה טוניסיה, וחלק הגיעו למרוקו. הערבים הגיעו רק 600 שנה אחרי זה. זאת אומרת, זה לא קהילה קטנה שבאה 200-300 שנה, זה קהילה של 3,000 שנה. אז אחר כך
פאס העיר נוסדה ב-1438 על ידי אידריס השני, והייתה קדושה לערבים, והייתה עיר קדושה, ומה שמעניין זה בפז, שתדעו, נוסדה האוניברסיטה הראשונה בעולם, ב-1200 בערך, קראו לה אל-קראווין, היא עוד קיימת עד היום, זו אוניברסיטה אסלאמית כמובן, כי בימי הביניים רוב האוניברסיטאות גם באירופה היו דתיות. אז הקראווין בפז זה הייתה עירייה. דבר שני חשוב, שהאזור שבו היהודים היו חיים בו, באירופה קראו לזה גטו, במרוקו קראו לזה מלח, שזה שכונה רק של היהודים, ושתמיד נמצאה על יד ארמון המלך, כי הוא רצה לשמור על היהודים. זאת אומרת, זאת לא הייתה מין עונש, זה היה יותר הגנה. והיהודים השתמשו בארמון המלך הרבה פעמים כשהיו שבטים ברברים שהיו מתנפלים על היהודים. עכשיו בפז פעל גם הרמב"ם ב-1190 בערך. פעלו מי שיסדו את הדקדוק העברי הראשון היו בפז, כי היו שם הרבה ישיבות והייתה תרבות קהילתית עתיקה. אז זאת פז במרוקו. במרוקו בכלל באותה תקופה שאני מדבר עליה, שנות ה-50, היו 250,000 יהודים, שזאת הקהילה הגדולה ביותר בכל מדינה ערבית אחרת. למשל בעיראק היו 130,000, באלג'יריה היו 110,000, בתימן היו 70,000, במרוקו היו 250,000. אז יש שני דברים חשובים לדעת ביחס למרוקו, שמצד אחד יש לה עומק היסטורי, כי אמרתי 3,000 שנה במרוקו, זה עומק היסטורי. אנחנו מדינה קטנה של מעל ל-70 שנה, אבל קטנה, חדשה. גם קנדה מדינה חדשה. מרוקו זה מדינה, והקהילה היהודית במרוקו זה מדינה מאוד, יש לה עומק היסטורי, שזה חשוב מבחינת האופי, ויש לה גם עומק מספרי, כי היא הייתה גדולה, זה לא איזה קהילה קטנה עזובה לבד, זה 250,000, ומה שחשוב, היו מפוזרים בכל מדינת מרוקו, לפחות באיזה 120 מקומות, ביניהם 6-7 ערים גדולות, כמו קזבלנקה, כמו פאס, כמו מרקש, כמו רבת, כמו מקנס, אבל חלק היה גר בקהילות של 100 איש, 50 איש, בהרי האטלס בדרום, כי מרוקו היא ארץ ענקית, יותר קטנה מקנדה, אבל ארץ ענקית, יש לה כ-350,000 קילומטר מרובע, 350,000 קילומטר מרובע, ולכן היה לה גם עומק היסטורי וגם עומק מרחב, שהקהילה זה לא עיר אחד או שתיים, זה יותר מ100 קהילות, שלפעמים לא הכירו אחד את השני, כי הקהילות של הערים הגדולות, קזבלנקה, רבת, מקנס, פאס, היו גדולות, וגם ב-1862, פתחו הארגון היהודי מפריס, שקראו לו אליאנס ישראלית אוניברסל, אליאנס ג'וויש אוניברסל, בעברית קוראים לזה כיח, כל ישראל חברים,
בנה את בית הספר הראשון שלו, 1862, בטטואן במרוקו, זה הבית ספר שלו, ואז רוב הנוער כמוני, שגדל בשנות, כי בפס בית הספר האליאנס הגיע ב-1881, כבר אבא שלי למד באליאנס, שמטרת האליאנס היה א', ללמד צרפתית, לא ערבית, לתרבות צרפת, ולהיות, איך אומרים, יותר מודרניים. המטרה של היהודים בפריז היה שאם היהודים יקבלו השכלה, אז הם יוכלו להיות אזרחים יותר טובים וימלאו תפקידים חשובים. זאת התפיסה של יהודי צרפת ואנגליה, ולכן כשאני הגעתי לבית ספר, בערך בגיל 6-7, זאת אומרת ב-1939, 1940, זה לפני מלחמת העולם השנייה, במרוקו שלטו הצרפתים. מרוקו מ-1912, הצרפתים שלטו במרוקו, והיהודים היו שמחים, כי החוקים קצת השתפרו. ב' הם למדו צרפתית לפני שהצרפתים הגיעו, כי אליאנס ב-1862, הצרפתים 1912, ברוב והצרפתים ראו ביהודים את הגוף שיקשר אותם לערבים ולמרוקו, כי הם היו פרנקופונים, דיברו צרפתית. ואנחנו למדנו בתיכון הצרפתי, גמרנו את הבגרות בצרפתית. אז אני בגיל 13, כחלק מהמודרנה, השתייכתי לתנועת הנוער, בהתחלה הצופים, שזה הייתה התנועה הגדולה במרוקו, ובערך כשקמה מדינת ישראל, ב-48, חלק מהצופים שהיו מדריכים, אני עברתי להבונים, אני בוגר הבונים. כמו כן, אני ב-1952, התנועה הבונים, שלחה אותי למכון למדריכי חוץ לארץ, ללמוד שנה. מכון למדריכי חוץ לארץ קיים עד היום, אבל ב-52 המדינה הייתה רק 4 שנים, הייתה חדשה, הייתה צעירה, והייתה עלייה גדולה גם של שורדי השואה שבאו מאירופה, אקזודוס וכל העולים ששרדו, שנשארו חיים אחרי השואה, אבל גם ממדינות ערב כמו עיראק, מצרים ולוב, שהמדינות הערב האלו אחרי המאבק בין ישראל לפלסטינאים גירשו את היהודים. ואז בשנות ה-50 הגיעו מעל ל1,000,000 מהגרים, refugees, כשבישראל כולה היו 600,000 יהודים. זאת אומרת, זה כאילו תחשבו על קנדה, שהיא צריכה לקלוט פי 2 מהתושבים שלה. אז לכן היו קשיים, לא היה מה לאכול, וישראל הייתה עוד במלחמה. כי 52 היה ערב הסכמי ביניים עם מצרים, עם סוריה, אבל תמיד מתח. אז אני באתי למכון ב-52, להיות תלמיד במכון, היו איתי חברי הבונים מדרום אפריקה, ומארצות הברית, ומרוקו הייתי לבד. כשגמרתי את המכון, שנה, אז הייתי בהכשרה בקיבוץ אפיקים, בקיבוץ אינגב, ובקיבוץ צורעה, שזה היו שם דרום אפריקאים. אז אחרי שנה חזרתי למרוקו, והתמניתי למזכיר כללי של התנועה, למזכ"ל, General Secretary.
של הבונים במרוקו. אז הייתי מ-53 עד 55, הייתי the big boss of the הבונים, והתנועה הייתה חזקה, אנחנו ניהלנו את התנועה, השליחים היה אחד, אבל התנועה, כמו תנועת נוער, זה הצעירים מנהלים. זה הטוב של תנועות הנוער, זה אתם. אז אחר כך, ב-55, התחיל להיות גם הרגשה, אני עוצר, אם רוצים לשאול שאלות, תשאלו. כן, וואו, ממש תודה כאילו להיסטוריה, אני ממש שמחה כאילו להבין עוד יותר, והאם אתה יכול כאילו לשתף קצת על עצמך, הזהות שלך, הילדות שלך במרוקו, ככה, וגם הקשר שלך לארץ. מצוין. אז תראה, אמרתי, הייתי בתנועות נוער, אז כמובן הבונים, תנועת הנוער, אז הקיבוץ היה קיבוץ, עכשיו זה קצת פחות קיבוץ, וכשאני ב-52 זה היה קיבוץ, עדיין, מלא, עם שיתוף, עם בית ילדים, עם חדר האוכל, עם סידור עבודה, רגיל. אז אני כמובן נולדתי למשפחה בורגנית, רגילה, והתנועת הנוער נתנה לנו את היכולת, למשל, אני ניהלתי ב-53 מחנה הבונים, שבו היו 300 נערים ממרוקו ונערות. התנועת הנוער שינתה במרוקו את מעמד האישה בקהילה. מרוקו זה קהילה מסורתית, הגבר לומד, הנשים לומדות, אליאנס בתנועות הנוער הפכו את התמונה, וכבר נעשינו פחות דתיים, פחות מסורתיים, יותר, איך אומרים, מרקסיסטים, רוצים שוויון, והלימוד בצרפת גם העביר לנו את עקרונות המהפכה הצרפתית של 1789, של חופש, שוויון וחברות, פרטרנידד, ואז היינו רוצים דמוקרטיה, פחות שומעים להורים, כבר המשפחה התחילה להישבר, כבר אצלי פחות, כי ההורים שלי ידעו צרפתית, אבל רוב המשפחות במרוקו, הילדים היו יותר משכילים מההורים שלהם. ואז לכן, אז אני, כשהייתי במכון, כמדריך נוער, הייתה לי חברה במרוקו, שקראו לה רחל. ואמרנו, טוב, אני נוסע לשנה, בוא חופש, את תעשי מה שאת רוצה, אני אעשה מה שאני רוצה, ואחרי שנה נראה מה קרה. אם מצאנו מישהו אחר, אם התאהבנו. ואז בזמן המכון, רחל שלחה לי 260 מכתבים, ואני שלחתי לה 261 מכתבים. אז כשבאנו, ברור שהיינו חברים. ואז באותה תקופה, אני עכשיו מדבר על 53, 54, היו 3 תהליכים. קודם כל, מרוקו הייתה לקראת עצמאות, שהיא תקבל ב-56. מרוקו עצמאית ללא צרפתים ב-56. אני כבר מדבר, זאת אומרת, כבר הייתה המאבק הלאומי הערבי והיהודים, הנוער כמוני, בני 17, 16, בגיל שלכם, התחיל לשאול את עצמו, מה אני? אני מרוקאי, אז אני משתתף במלחמת העצמאות. רובנו ראינו את עצמנו צרפתים, כי דיברנו צרפתית, הלכנו לתיאטרון צרפתי, קראנו ספרות צרפתית, בלזק, סטנדל, ויקטור הוגו, כל מה שצרפתי, בשבילנו זה היה. אבל כולנו היינו בהרגשה רעה,
כי במלחמת העולם השנייה, ב-40 עד 42-3, שבצרפת שלטו הנאצים, וצרפת הוציאה חוקים של וישי קוראים להם, חוקים נגד היהודים, חוקים אנטישמיים, הם העבירו את החוקים האלו גם למרוקו. אז רוב הצעירים הצרפתים הרגישו כמו סתירת לחי. אני רציתי להיות צרפתי, והצרפתים אנטישמים. אז ערבים לא ידענו טוב ערבית, לא למדנו בבית ספר ערבית. ידעתי יותר את הגיאוגרפיה של צרפת, מאשר הגיאוגרפיה של מרוקו. אני עד היום יודע כל הנחלים של צרפת, ללואר, לסן, לגרון, לרון. במרוקו אני לא מכיר את השמות. וכי ככה הייתה החינוך הצרפתי, כמו בקבק אצלכם, רק עם בלי מבטא קבקוע, שלפעמים קשה להבין אותו. אז לכן מצד אחד לא יכולנו להיות ערבים, כי פחדנו מהאסלאם וממלחמת פלסטין-ישראל, ולא יודעים מה יהיה. מרוקו עיר ערבית, היא לא גירשה יהודים, מעולם לא גירשה. לכן היהודים הגיעו מאוחר יותר, עם העצמאות. ואז לאט לאט, איך אומרים, לכן הספר שלי, כתבתי דוקטורט, שקוראים לו נוער בסערה. אני מסביר, שערה, נוער שנמצא בסערות. הסערה היא זאת, מה אני? בגיל ההתבגרות, תנועות הנוער, גיל 16-17, שואלים, מה אני, מי אני? למה אני רוצה להיות? אז ערבי לאומני לא רצינו, צרפתי הייתה לנו הרגשה שהוא נתן לנו סתירת לחי, ולא רוצה אותנו, כי לא היינו אזרחים צרפתיים. צרפת נתנה אזרחות ליהודי אלג'יריה, אבל לא ליהודי מרוקו, כי היא לא רצתה לתת ליהודים מה שהיא לא יכולה לתת לערבים. אז היהודים במרוקו נשארו שייכים למלך יותר, ואז כמובן זה לא היה להם מעמד יותר קטן מהצרפתים. אז לכן רובנו התחלנו עם הקמת מדינת ישראל, עם אז הציונות, אז התחילה הקו השלישי, זאת אומרת בין מרוקו, צרפת, ישראל, התחיל חלק בתנועות הנוער, הודות לפעולה של תנועות הנוער, לחשוב יותר על ישראל. בוודאי ובוודאי כשחזרתי מהמכון, ואז ב-56 ו-55, הריח היה שמרוקו הולך לעצמאות, ואני הייתי ראש התנועה, אז הכנתי את התנועה, בתנועה היו יותר מ-400-500 חניכים, בכל הגילים, מגיל 12 עד גיל 21, והתנועה שלחה גרעינים, גרעין לעין גב, גרעין לצאלים, גרעין לחניתה, שנמצאים עד היום, חלק מהם כמובן. אז לכן ב-55 הכנתי את הבוגרים, 16-17, להתארגן, להיות תנועה מחתרתית, כי ידענו שכשמרוקו תהיה עצמאית ויהיה אסלאם, אז בטוח לא יסכימו שנהיה ציונים. ולכן הכנתי את העבודה ב-55 ו-4 בסוף. לקחתי את החברה שלי רחל, התחתנתי עוד במרוקו בפס, עם אותה חברה שהייתי חבר שלה כבר מגיל 14, 15, ונסענו לקיבוץ, כי כמדריך, אין ברירה, אני צריך ללכת עם האידיאל. אז הגענו לארץ במרץ 1955, זוג צעיר, התחתנו בסוף נובמבר, אחרי חודש של חתונה נסענו. אמנם נסעתי להכשרה בצרפת לראות את הגרעין, אני לא הייתי שייך לאף גרעין, כי הייתי המדריך,
נסענו לפריז לטיול, כמובן, ובסוף עלינו בשביל ללכת לקיבוץ דורות, שזה בשער הנגב על יד שדרות. שדרות נוסדה שנה אחרי שהגעתי לקיבוץ דורות. זה קיבוץ יקה, שבהחלט אנחנו בגיל 21 ואשתי גיל 20, נשואים צעירים, כי היינו צריכים לעלות, ולכן העלייה. אבל לדאבוני, עליתי לקיבוץ ב-55, ב-58 התנועת הבונים, איחוד הקבוצות והקיבוצים, ביקש שאני אצא לשליחות. אחרי 3 שנים. אמרתי, ולאן לשליחות? לארגנטינה. אני לא דובר ספרדית. אני חדש, אני עולה חדש. אשתי ילדה והיה לי תינוק בן 10 חודשים, עופר, שנולד בדורות. אז אני סירבתי. וגם הקיבוץ היה נגד. אבל אז כשהיה תנועה קיבוצית, היה, איך אומרים, מביאים את הנושא לאספה הכללית, והאספה הכללית מחליטה, זה דמוקרטיה. אז אני הגעתי ב-55, ב-56 הלכתי לצבא, לגבעתי, וחזרתי רק ב-58, זאת אומרת, עוד לא הייתי קיבוצניק, ואשתי בהיריון, בכל ילד בן 10, וצריך לצאת לשליחות לארגנטינה, שאני לא יודע אבל הם אמרו לי, אמרו לי, אנחנו יודעים, אבל ארגנטינה יש להם תנועה גדולה, הבונים דרור ארגנטינה הייתה תנועה גדולה, רובה אשכנזית, אבל היה חסר את הצופיות. אני הייתי מדריך צופי, אני הייתי מדריך ריקודים טוב, בוגר מכון, אמרו, אנחנו צריכים בחור צעיר בן 24, אז בת כמה את שרה? אני בת 31. אז זהו, אז אני בגיל 24 יצאתי לשליחות לארגנטינה, לארץ רחוקה, כי הקיבוץ החליט שאני חייב לצאת. זה בא אני אז, בשביל לברוח, עזבתי את קיבוץ דורות, עם אשתי כמובן, ועברנו לקיבוץ ברור חיל. ברור חיל זה על יד דורות, זה קיבוץ של ברזילאי. ואמרתי, עכשיו מגיע לקיבוץ חדש, אני כבר לא יוצא לשליחות. ואז בא הנושא לאספה הכללית של ברור חיל, קיבוץ תנועתי, הבונים דרור, דרום אמריקה. אני הסברתי שאני לא יודע ספרדית, אני עולה חדש, אני עוד בקיבוץ ל3 חודשים, שמעו אותי יפה, היו 100 חברים באספה הכללית, אחר כך הייתה הצבעה, אני הצבעתי נגד, ו100 חברים הצביעו בעד. אז כך יצאנו לשליחות בארגנטינה. ב-58 עד 1960 הייתי השליח צעיר הבונים בארגנטינה, בואנוס איירס. מה שמעניין, זה דרך אגב, כי מישהו זוכר מה היה ב-1960? מישהי זוכרת מה היה בעם היהודי ב-1960? תפסו מישהו חשוב בארגנטינה. אייכמן? אייכמן. ואני הייתי שליח בהבונים. אז יום אחד אני מקבל מכתב מהתנועה, שמע, יבוא אליך איזה יהודי, תעזור לו, אנחנו מבינים, גם זה יהיה על חשבון התנועה. כך פגשתי איזה יהודי קטן, כזה קטן באמת, שלא הכרתי, אחר כך נודע לי שזה איסר הראל, שזה היה הבוס של השב"כ, והוא לא ידע ספרדית. אני כמובן למדתי, דיברתי ספרדית, אני חייב להיות בתנועה, והייתי צריך להרצות לחניכים. אז ההפך, לפעמים הייתי מדבר, והחניכים היו אומרים שיש לי ספרדית של אינטלקטואלים,
כי קראתי יותר עיתון מאשר השפת יום-יום, מה שאתם מדברות. ואז יצא לי, זה אני בקיצור, שהייתי שותף מלא לתפיסתו של אייכמן, בלי שידעתי. אני לא ידעתי שעוסקים באייכמן. חשבתי שאולי איזה פידאיות, איזה פעולה, רק אחרי זה, ששמעתי את בן גוריון אומר בכנסת אייכמן בידי, ולמחרת ארגנטינה הוציאה צו פרסונה נון גרטה לשגריר ולשליחים. אז אני יצאתי בארגנטינה כפרסונה נון גרטה. כי הם חשבו שלא הייתי שליח, שבוודאי הייתי איש מוסד שבא כאילו כשליח, זה לא נכון. כי הם לא הבינו איך אפשר לתפוס אייכמן, וזה נכון, כי השב"כ ניצל עוד 2 שליחים, לא רק אני, שליח שהיה להבונים בהכשרה מדגניה, ועוד שליח אחד, ושילב אותם בתוכנית. אבל הארגנטינאים הלכו, ואז הייתה לי תנועה, עלו גרעינים, יש גרעין גדול שעוד היום בחצירים, שהייתי באור הנר, בניר עם, אני הייתי מדריך, ב-60 חזרתי לקיבוץ. ואז הייתי יושב ראש ועדת החינוך בקיבוץ ברור חיל, איפה שהייתי 8 שנים. ב-64 הקיבוץ, אז, זה היה קיבוץ אמרתי, צריכים מורים, אנחנו קיבוץ צעיר. אז שוב פעם האספה החליטה שאחי אזולאי יוצא לאוניברסיטה ללמוד היסטוריה וספרות כדי להיות מורה בקיבוץ. וכך הלכתי לאוניברסיטה העברית בירושלים, מטעם הקיבוץ, נתנו לי רק 2, אז הייתי צריך לגמור את ה-BA ב2, והייתי כבר בן 30, ולמדתי ספרות שלא ידעתי, כי אני בא מארץ אחרת, למדו שם סטודנטיות בנות 22, 3, גמרו בגרות בארץ, ידעו מה זה ביאליק, מה זה אלתרמן, מה זה פרט, מה זה עזז, אני לא ידעתי, למדתי את זה באוניברסיטה. דרך אגב, באותם שנים למדו איתי באוניברסיטה עמוס עוז, הסופר, זה אותם שנים, הוא למד פילוסופיה, ואני למדתי היסטוריה, ושנינו למדנו בסמינר לספרות עם פרופסור גרשון שקד. אז אחר כך חזרתי לקיבוץ, הייתי מדריך נוער, הייתי אחד מהוותיקים, אבל ב-67 היה קצת סכסוך ביני לבין הקיבוץ, כי אני הייתי קיבוצניק יותר מדי, לא הייתי נגד שמקימים מפעל דקו בקיבוץ, כי מה זה אומר מפעל? זה אומר שאיזה 20 חברי קיבוץ הופכים לבוסים, ו200 חבר'ה משדרות עובדים. אמרתי, זה לא קיבוץ. אז היה ויכוח וכו' וכו', ואז אני תמיד אמרתי, אני לא עזבתי את הקיבוץ ב-67, הקיבוץ עזב אותי, כי אני נשארתי עם הדעות של הקיבוץ, והגעתי לאשדוד. אז באשדוד הייתי מנהל בית ספר תיכון, מקיף ג' 10 שנים, זה הבית ספר עם 1,500 תלמידים. אחר כך נבחרתי, הייתי ראש העיר של אשדוד, 6 שנים, עיר יפה, הייתה אז 90,000 תושבים, עכשיו זה 250,000 תושבים באשדוד. אחר כך, שגמרתי להיות ראש עיר, הייתי יושב ראש חברת, יצחק נבון היה שר החינוך, והוא ביקש ממני להיות יושב ראש חברת המתנסים, זה קומיוניטי סנטר של הארץ, יש איזה 50-60, אני הייתי יושב ראש 3 שנים, אחרי זה בא נוער וחלוץ וביקש איתי לצאת לשליחות לצרפת, אז הייתי 3 שנים עם מורלה ברון, ראש המשלחת החינוכית בפריז, אחר כך חזרתי ונבחרתי להנהלת הסוכנות היהודית, 7 שנים, אני הייתי צ'רמן של מחלקת העלייה והקליטה, אני אל שהבאתי את האתיופים הראשונים, את הרוסים, זה כשאני הייתי ראש מחלקת העלייה. אחרי זה ביקשו ממני
להיות ראש עיר ממונה באופקים, בעיר בדרום שקוראים לה אופקים, ששר הפנים פיזר אותם וביקש ממני להיות שנה ראש עיר, ממונה, לא נבחר, כי אני לא מאופקים, אני מאשדוד. אז עשיתי את זה ב-2008, ואז אמרתי עד כאן. עכשיו עשינו היסטוריה, בוא נגמור, כי כבר עשיתי MA קודם באוניברסיטה העברית בירושלים, ואז ב-2008 התחלתי דוקטורט. ואמרתי, כשהלכתי לפרופסור שלי, פרופסור אטינגר, אמרתי לו, על מה לכתוב דוקטורט? הוא אמר לי, אני לא יודע, מה שאתה רוצה, אבל אני, פרופסור אטינגר, באתי מאוקראינה, וכתבתי דוקטורט על יהודי אוקראינה, אז תעשה מה שאתה רוצה. ואז החלטתי באמת, כי בארץ לא יודעים הרבה על מה שקרה במרוקו, ואז כתבתי ספר, הנוער בסערה, כתבתי דוקטורט, אחר כך הפכתי אותו לספר, נוער בסערה, על תנועות הנוער היהודיות במרוקו. מה שלא יודעים, אני מדבר על תנועת נוער שהיו לה 30,000 נערים ונערות, וזה לא איזה משהו קטן, הקהילה הייתה גדולה, והיו שם הצופים, היו שם הבונים, השומר הצעיר, דרור והבונים לא היו אותה תנועה. אחר כך התאחדו, כי הבונים הייתה שייכת יותר לאיחוד הקבוצות והקיבוצים, ודרור לקיבוץ המיוחד, טבנקין, אני בא מהצד השני, אני בן גוריוניסט, ולא טבנקיסט, אני ברל כצנלסון, ואחר כך התאחדו, אין הבדל היום, שום הבדל. אז שניהם בצרות. אנחנו ערב בחירות, שניהם בצרות. אז בהחלט, אז באוניברסיטה כתבתי על תנועות הנוער, כדי שיכניסו אותם, ואמרתי, אם רוצים שמשהו ייכנס לספרי הלימוד, זה לא צריך להיות ביוגרפיה, צריך להיות מחקר, דוקטורט. ובאמת מאז כבר מכניסים את הדוקטורט. כי מה שחשוב לדעת, במרוקו, ואני עכשיו עושה חזרה, הצרפתים לא רצו שיקומו תנועת נוער יהודיות, היו נגד, והיו לא חוקיות. למה? כי הם שוב אמרו, אנחנו לא יכולים לאשר תנועת נוער יהודית, כי מיד הערבים ירצו גם תנועות נוער, והם פחדו שתנועת הנוער הערבית תהפוך לתנועה לאומית, וזה נכון. כי בתנועת נוער אז מחשבים מי אני, מה אני, ולכן הם מנעו. אז היהודים הצעירים רצו להיות חלק מתנועת נוער שקיימת בצרפת, והייתה תנועת הצופים בצרפת משנות ה-20, ואז רצו להקים סניף במרוקו, שאז זה לא סניף מרוקאי, זה סניף צרפתי. וב-1944 קמה תנועת הצופים הראשונה היהודית בקזבלנקה, 1944, ותתפלאו איך היא קראה לעצמה, היא קראה לעצמה תנועת בילו. מה זה בילו? בית יעקב לכו ונלכה, זה שבעלייה הראשונה הגיעו איזה 20-30 חבר'ה צעירים לארץ, הקימו את גדרה, והייתה מין סמל לציונות. כך שהתנועה הראשונה שקמה, קראה לעצמה בילו בתור הזדהות אידיאולוגית. והם היו הצופים הצרפתים היהודיים. אחרי 47-8 התחילו להגיע השליחים מארץ, הקימה המדינה, ואז התנועות הקיבוציות שלחו ב-48 שליח, שקראו לו אלי מויאל, להקים הבונים, ודרור בשליח אחר, בבני עקיבא, בביתר, 8 תנועות. אבל התנועת הצופים, ההורים לא היו בעד תנועות הציוניות, כי לא רצו שהילדים יעשו עלייה. הם היו בעד תנועות קהילתיות,
קומוניטריות, שזה טוב תנועת נוער, אבל להישאר במקום. אז תנועת הצופים הייתה מקובלת על ההורים. התנועות הנוער שלנו, לא, ההורים לא כל כך שמחו, למרות שאמרתי שבמחנה קיץ, אני רק היום, תשתכרו על עצמכם, חושב על עצמי איך ב-1953, אנחנו צעירים בני 17, המדריכים, ביותר צעירות מכן, ונותנים לנו 300 ילדים, בנים ובנות, בני 12, 18, גיל ההתבגרות, להרי האטלס, 21 יום, ולא פוחדים, ולא חוששים, וזה מרוקו, זה לא זה מודרני. אני רק היום אומר, רגע, משהו לא בסדר, כנראה שנתנו ביטחון, וזה ככה היה. היו מחנות, בנים, בנות, משולבות, מעורבות, בסדר גמור, ומדריכים צעירים, ראש מחנה, וצופיות, ומחנאות, קומילפו, כמו שאומרים בצרפתית, כמו שצריך. שם למדנו לרקוד, שם היינו ביום שישי במחנה, בערב, מורידים את התורן לחצי, בשביל יום הזיכרון, היום האזכרה לחללי צה"ל, ואחר כך מעלים, שמים שומרים מסביב, והיינו שרים התקווה ליום העצמאות, ואז כי שלא יהיו ערבים וכולי, כי באותו מחנה ובהרי האטלס, היו כל המחנות, גם של הצרפתים וגם של המרוקאים, לא היינו לבד. וכך התקיימה מערכת חינוכית אדירה, כי מה שאני אומר, אני הייתי גם מנהל בית ספר וגם מורי, ואתם יודעים יותר טוב ממני עכשיו. תמיד אמרנו, בית ספר זה טוב וחשוב לרכוש ידע, מתמטיקה, פיזיקה, כל הדברים, שפה, אבל values, ערכים, יותר קל לקבל אותם בתנועות הנוער, בחינוך הבלתי פורמלי. כמובן שבית הספר של היום לקח הרבה דברים בתנועות הנוער, מבחינת הדמוקרטיזציה, מבחינת השיחה עם המורה, מבחינת הנושאים האישיים, חינוך המיני, קודם, ובמרוקו לא. מי שעשה את זה, זה תנועות הנוער, כי זה קבוצות של שווים, כולם בגילאים של גיל ההתבגרות, מחפשים אידנטיטי, ביטחון עצמי חסר, והביחד, והמדריך הוא רק שנה מעלינו, זה לא מורה ותיק, זה מדריך צעיר כמוכם, אז זה היה אפשרי, המסגרת הזאת אפשרה להעביר דברים שאי אפשר ללמד בבית ספר, כמו חברות, כמו ביטחון, כמו להסתדר, כמו מחנאות. היינו עושים הליכות במחנה של 70 קילומטר, וזה לא היה מקובל. ולכן תנועות הנוער במרוקו השפיעו על כל המשפחות, כי כששואלים איך זה יכול להיות שבמרוקו שלא גירשו יהודים עד היום, ושהפך עד היום, היהודים היום הם אזרחי מדינת מרוקו, שווים. איך זה ש250,000 יהודי מרוקו עזבו, 80% לישראל, 15% לצרפת, ו5% לקוויבק, מונטריאול בעיקר. ויש שם קהילה מרוקאית, בוגרי תנועות הנוער, רובם, שקיבלו את ההנהגה של הארגון הספרדי, הקנדי, היהודי במונטריאול, ואחר כך גם את כל הקהילה. אז זאת אומרת, זה בהחלט, ואנשים עד היום לא מבינים, דרך אגב, שגם אתם אני מניח. למה? כי אנשים מדברים על יהודי המזרח. וזה לא נכון,
כי מרוקו, אם תסתכלו על המפה, היא בסוף מערב. היא יותר מערב, אוקסידנטל, זה באשר צרפת, איטליה, פולין, רוסיה בוודאי, זה המזרח. אז מרוקו, השם שלה הערבי זה אל-מגרב, המערב, זה השם שלה, אל-מגרב, המערב. וגם היהודים קראו להם המוגרבים, המערביים. מצד שני, הם, מרוקו, אמרתי, זאת הייתה קהילה יהודית גדולה, בית מה שאנשים לא יודעים, וטוב שתזכרו, ב-250 שנה באגן הים התיכון שלטו האימפריה האוטומנית, ששלטו בפלסטינה, טורקים, שלטו במצרים, שלטו בעיראק, שלטו באלג'יריה, שלטו בתוניסיה, אבל הגבול שלהם היה מרוקו. מרוקו לא נתנה להם להיכנס. כך שמרוקו התפתחה 250 שנה, שונה מאלג'יריה, מתוניס, מלוב וממצרים, כי לא הייתה בממלכה האוטומנית. ודבר נוסף שחשוב שתזכרו אותו, כי הרבה אנשים גם היום לא מבינים שיהודים שיצאו ממרוקו ועלו לישראל, אבל יש להם קשר מיוחד עם המלך. זה אנשים מטומטמים. כי במרוקו זאת המדינה היחידה בעולם, שבית המלוכה שעוד קיים היום, קיים כבר מ-1700 ומשהו. זאת אומרת, 300 שנה זה אותה ממלכה, קוראים להם הפילאליים, העלאוויים, שאחד נותן לשני, זה אותה ממלכה, והיהודים היו בני חסות של המלך. המלך היה בשבילם, הוא ההגנה, הוא לא האויב. ולכן הקשר, והיינו חוגגים יום המלך פעם בשנה כילדים, זאת אומרת, הקשר עם המלוכה לא עבר, למשל מצרים גירשה את פרוק, עיראק גירשה את המלכים, את חוסיין, אין היום ממלכה מחוץ לסעודיה, ושם שזה, אבל זה עולם אחר, אני מדבר על מדינה, ושגם הם 30 שנה, 50 שנה, מאז האנגלים, 2017, כן, 1917, עם הצהרת בלפור, הקימו ירדן והקימו סעודיה, לא היו קיימות. אבל מרוקו כממלכה קיימת כבר מ-1750. ודבר אחרון שחשוב שתדעו, כשמדברים על יהודי מרוקו, זאת המדינה היחידה בעולם, שבקונסטיטוציה שלה, באמנה, בקונסטיטוציה, שלנו ישראל אין לנו קונסטיטוציה, אבל בקונסטיטוציה של מרוקו, לה יש קונסטיטוציה, כתוב שמרוקו היא מדינה ערבית מוסלמית, אבל שקיבלה את הזרמים התרבותיים של היהודים ושל הברברים, כי הדיירים של מרוקו לפני הערבים היו ברברים, שגרו בעיקר עד היום. זאת אומרת, מרוקו היא לא רק ערבית, זה ערבים שקיבלו את האסלאם, זה ברברים שקיבלו את האסלאם. אבל יהדות מרוקו השפיעה עמוקות על התרבות המרוקאית, ומרוקו הכירה בזה באמנה שלה, וכשקיבלה בעצמאות ב-56, היא נתנה אזרחות ליהודי מרוקו. אני היום יכול ללכת למרוקו ולבוא עם פספורט מרוקאי. אבל אני ציוני, אני בישראל, אני לא רוצה שתי פספורטים, מספיק לי אחד. זה בהחלט מספיק ודי בשבילי. אז לכן זה הנושא של תנועות הנוער היהודיות במרוקו הוא סיפור שמראה גם על מרוקו, גם על הקהילה היהודית, גם על הציונות, ובעיקר על ההשפעה של אותם חניכים של תנועות הנוער, שאמרתי, עברו בתנועת נוער כ-30,000, שהשפיעו על ההורים, ובמקום התמונה שכאילו הורים עשו עלייה ולקחו את הילדים, המציאות היא הפוכה. אני כשעליתי ב-55, בקהילה שלי היו 12,000 יהודים, אולי עלו לארץ 200, 300. ההורים שלי
עם אבא שלי, נשאר במרוקו, ורבנו, כי הוא היה נגד שאני אעלה לארץ. מה, אתה משוגע? למה? מרוקו זה ארץ הכי טובה, יש לך עוזרים, יש לך עוזרות. אשתי, אותה בחורה, רחל, היא נפטרה לפני 2, אז לכן אנחנו נשואים כל השנים, גם בקיבוץ, גם בארגנטינה, גם בצרפת, גם פה, עד שהיא נפטרה, לדאבוני. אז ההורים שלה התנגדו לחתונה, לא בגלל שלא רצו אותי, זה אני יכול להבין, אבל לא הבינו שאנחנו מתחתנים ועולים לארץ. זה לא היה מקובל. אבל אחר כך, כשאנחנו בארץ, אני קיבלתי את האבא שלי, אשתי קיבלה את האמא שלה, והם עלו אחרינו, לא לפנינו. וכל אלו שעלו לקיבוצים, ההורים בעיקר, עלו אחריהם. ולא בעלייה הגדולה, כי בעלייה הגדולה באו בעיקר היהודים מהרי אטלס, לכן בארץ היום יש יותר מ1,000,000 אנשים שבאו ממרוקו. כי גם לי יש 3 ילדים, ויש לי 12 נכדים, וכולם מאוד גאים, הם יוצאי מרוקו, למרות שהבת שלי, שאתי, היא נולדה בארץ, נולדה באשדוד, היא הייתה בבוסטון 13 שנה, בבוסטון, חזרה לפני 2, וקוראים לה שניאורסון, כי היא נשואה עם גיל שניאורסון, שהמשפחה שלו כבר 7 דורות בארץ. אז אי אפשר, מי זה מזרח? מה הילדים? ילדים ממזרח או מערב? הם ישראלים. או הבן שלי נשוי עם גרמניה. אבל מצד שני, מה שמעניין, ובזה אני אסיים, אם אני לוקח את תולדות עם ישראל, תולדות שלכם גם היום, ואני לוקח תולדות של משפחה אחת, בפז שלי, במרוקו, אתה רואה את כל התהליכים. ב-45, כל המשפחה יחד בפז. היום, חלק בארץ, חלק בצרפת, חלק בקנדה, חלק בארצות הברית. האחות שלי, האחות, הדור הראשון, ב-48 נסעה לפריז, התחתנה עם גוי, עם לא יהודי, יש לה 4 בנות, כל 4 בנות נשואות עם לא יהודי, והנכדים שלי כבר לא יכירו את הנכדים שלהם בדור אחד, כי האחות שלי ואני גדלנו באותו בית. אחות שנייה נמצאת בלונדון, קוראים לה קליינמן, היא אומנם התחתנה עם יהודי, אבל יש לה 3 ילדים, כולם נשואים עם גויים. היא נפטרה, הייתי שם אצלם, אני שומר על קשר, אבל הנכדים שלהם, והנכדים שלי כבר לא יכירו, יימחקו מהמשפחה. וכך 50% מאלו שעלו לארץ נשארו יהודים, לא כשאני אומר יהודים, יהודים מבחינת הערכים. אני לא איש דתי, והבונים לא איש דתי, והילדים שלי, יש לי אחד חרדי ויש לי כולם לא דתיים. גם הילדים של החרדי חזרו בשאלה והם לא דתיים. הוא עשה ככה, והם עשו ככה, הוא יליד ברור חיל, והם ילידים ירושלים וכל המקומות. אז אני אומר ככה, שאלו כל החלק שבארץ ביחד נפגשים, חוגגים, שרים. בחוץ לארץ זה כבר חצי משפחה, אנגליה, צרפת, מרסיי, קנדה, מזרח, ולאט לאט גם השמות הולכים. אנחנו שמות כמו אזולאי, שניאורסון, או כל מיני שמות כאלו, שם זה ורנה, פורגריז, זה שמות אחרים לגמרי, אין קשר. אז לכן אני אומר, מבחינה אישית, היה לי מסלול ועוד של אליאנס תנועות הנוער, מכוני מדריכי חוץ לארץ, הגשמה לקיבוץ, 12 שנה קיבוצניק, ראש מנהל בית ספר. כששואלים אותי מה המקצוע שלך, אני אומר אני מורה. אני מורה, הייתי 10 שנים מנהל בית ספר, ואולי ההורים של הבוגרים שלי לא אהבו אותי כמנהל ושלחו אותי להיות ראש עיר. זה היה בשביל להתפטר ממני, אז הייתי ראש עיר של אשדוד, עיר שאני מאוד אוהב, אחד מהערים הכי יפות
בגדולה, ואני בהחלט מבקש סליחה על שהערכתי, ואולי לא עניתי לכל השאלות, ואם יש עוד, בבקשה. תודה רבה. וואי, תודה אריה. יש לנו זמן לשאלה אחת, עוד 4 דקות, אז... לא, בבקשה, מה שתרצו. שני, את רוצה לשאול? כן. רצינו קצת לדעת אם קצת נגעת על זה, אבל מה כאילו היה המקום של הציונות בתוך התנועה? תראה, בתוך התנועה זה כבר ציונות, כמו כל הבונים, בכל אופן בתקופתי, היינו מצד אחד תנועה ציונית, חלוצית, הגשמה. זאת אומרת, זה היה ברור שאנחנו מחנכים בשביל לעלות לקיבוץ. ולכן, ואמרתי, הגישה הציונית הלאומית הזאת הגיעה בגלל שלא יכולנו להיות מרוקאים במלחמת העצמאות, לא ראינו את עצמנו כי הם, התנועה הלאומית, התחילה כתנועה אסלאמית. אז היהודים היו קצת זרים. רצינו להיות צרפתים, ובתרבות אנחנו צרפתים, אבל צרפת נתנה לנו במלחמת העולם השנייה, לא רוצים אתכם, לא, אתם לא אזרחים שלי. אז לכן חזרנו תראה, במרוקו חייבים להגיד, הציונות המשיחית תמיד הייתה קיימת. כשהלכנו לבית כנסת, ואני הלכתי לבית כנסת, אז 3 פעמים ביום התפללנו לירושלים, בפסח לשנה הבאה בירושלים, הכל, אבל זה היה משיחי, תיאורטי. עם הקמת המדינה זה הפך להיות ריאלי. אז חלק עלו בגלל הציונות, בעיקר בתנועות הנוער, וחלק עלו בגלל שרוצים להיות שותפים לבניית מדינה יהודית עצמאית. זאת אומרת, הציונות שלנו היא בהחלט התחזקה וניזונה בתנועת הנוער. תנועת הנוער הייתה תנועה ציונית מגשימה, ואני כשהייתי לגיל 50 בגיל 20, לא הייתה לי ברירה, או אני עוזב את התנועה, או אני עולה לקיבוץ. היא הייתה הגשמה. הייתה תנועת הגשמה. וכל בוגר שלא עלה, עזב את הקיבוץ, עזב את התנועה. אז, היום יש בוגרים, יש תנועה יותר גדולה, יש מציאות חדשה, ותנועת נוער צריכה לענות על הצרכים של הזמן הזה, ולא של העבר. צריכה לדעת את העבר, כדי להבין את ה-values, את הערכים, אבל את הדרך אתם תעשו בעצמכם לפי הצרכים של קהילה יהודית, משפחה יהודית, ונקובר במדינת ישראל היום, ערב בחירות רביעיות, עם כל הצרות שיש לנו. עוד משהו? כן, שרה. לא, אני חושבת שהזמן שלנו נגמר, אבל זה היה ממש ממש מעניין, ותודה רבה שבאת. בבקשה. הספר הדוקטורט שלי הוא זה. יצא גם בעברית, ויצא בפריז גם בצרפתית. וואו. זה על דוקטורט, זה לא ביוגרפיה, זה שנותן גם איך חוקרים, וזה נעשה הייתי בארכיונים של צרפת, של ישראל, של מרוקו, זאת אומרת, זה מחקר של האוניברסיטה העברית בירושלים, באוניברסיטה העברית בירושלים, דוקטורט זה דוקטורט. אז תודה, היה נעים מאוד להכיר, שרה ומרינה ולירי ונוגה ושני, ותצליחו בעבודה שלכם, ונשמח לראות אתכם. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב, תודה, היה נעים מאוד. תודה, שרה. מאוד מרגש. תודה רבה לכם. אז שיהיה לכם יום טוב, ובהחלט שלא יהיה לכם קר בתנועה חזקה. הבונים זה תנועה טובה. אני בהחלט... תודה רבה. להתראות. ביי. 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 ביי ביי.